אוקיי, סרקתי את כל האזור הצפון-מערבי של המחנה, ושליש מהמזרחי. נו, ומה גילית? שיוכי ישן מסמיכי, מנו מעריץ את אריאנה גרנדה, ושל בן די שגיל בפופיק. לא, בקשר למה שמצאנו בתוך האקורדיון. אה, לא ממש. מסתכלי. הוא חתוך. כאילו מישהו חצה אותו. וואלה. טוב, זוהר, תני לי רגע, אני צריכה לסיים את זה. זה לא נכנס. וואי, זה מדהים שאת עדיין ממשיכה עם המתנות האלה, למרות שיון לא סובל אותן. מאיפה הבאת את זה? הוא תמיד אומר לי שזה מדהים. שזה מהמם ושאת מדהימה שהבאת לו משהו כל כך מיוחד. נו, ומה הבעיה בזה? הבעיה היא משפת גוף אומרת. שמת לב מה הוא עושה כשהוא אומר תודה? אני אסביר לך כי ייקח לך בין שבוע לחודש להבין. ממולל באצבעות במעגלים, מה שמעיד על שקר, מחייך חיוך של 36 מעלות שמסמן צביעות, ולבסוף נגיעה בשיער שזועקת ייאוש. זוהר, כמה את מקשקשת לפעמים. היי. מזל טוב, יוניון. בבקשה. וואו, איזה מתנה מהממת. חולצה עם השם משפחה שלי, ואיזה מדהימה, את שהבאת לי משהו כל כך מיוחד. מרגש. סתם, סתם, צחקנו איתך. וואי, כבר חשבתי. אז מה, למה קראת לי? להגיד לך שהמתנה האמיתית תהיה מוכנה בהמשך. אין עלייך. מי מכיר אותי יותר טוב ממך? אף אחד. אין עלייך. ביי, זוהר. ביי. מה אנחנו עושות? אנחנו, אה? ידעתי שתתרגל אלה בסוף. טוב, תחשבי בראש של יון. מה הוא היה רוצה? אני יודעת.